ספר אינטראקטיבי הוא אידיאלי עבור ילדים צעירים ועבור ילדים בכל גיל באוכלוסיית החינוך המיוחד. החלקים הפעילים של ספר משלבים את הקוראים ועוזרים לנו לעקוב אחר ההבנה שלהם. בואו נדבר על ספרים אינטראקטיביים ואיך עושים אותם נכון בעזרת כמה עקרונות עיצוביים בסיסיים. מתחילים. תבניות מוכנות, כי אין צורך להתחיל מאפס. באתר של המרכז לתכנון לימודים תוכלו למצוא תבניות מוכנות שנבנו בתוכנת הפאורפוינט, שאיתן תוכלו להתחיל לעצב את הספר שלכם. בתיאור של הסרטון הוספתי לכם קישור ישיר להורדת התבניות. לפני שבחרים תבנית לספר, כדאי לכם לשים לב שהיא עונה לצרכים של הילדים ולשאול את השאלות הבאות. האם התבנית מתאימה לשכבת הגיל של הילדים? האם יהיה לכם נוח לשבת עם הילדים ולהקריא להם מתוך הספר? האם התבנית מתאימה לילד שקורא לבד? האם הילד שלכם יהיה מסוגל פיזית לעבוד עם גודל הספר? אך אם אין לכם תשובות לשאלות האלה בינתיים, אני ממליצה לכם להשתמש בתבנית בסיסית שהגודל שלה הוא 20 סנטימטר על 20 סנטימטר. עיקרון שני, מחסן מילים. אחד הדברים שאנחנו פוגשים הרבה בספרים אינטראקטיביים, זה אזור בספר שבו אפשר לאחסן את החלקים הניידים שאיתם אנו מספרים את הסיפור. זה בעצם מחסן שאמור להשתלב במבנה של הספר, וכדאי לחשוב על המיקום שלו מראש. עיקרון שלישי, הרקע. לצד החלק האינטראקטיבי של הספר שלכם, חשוב שהטקסט יהיה קריא, ולכן חשוב לשמור על ניגודיות חזקה בין הרקע לבין הטקסט. לא מומלץ להניח טקסט על רקעים מקושקשים שגם יעמיסו על העין וגם יקשו מאוד על הקריאות של המילים. לכן או השתמשו בתמונה אחרת רגועה יותר, או מצאו אזור שקט בתמונה שבו תוכלו למקם את הטקסט מבלי ליצור בלבול בעין. פתרון נוסף, תחשבו על האפשרות לפצל את הטקסט והתמונות לשני עמודים נפרדים. טיפוגרפיה. כולנו רוצים להיות יצירתיים, אבל בספרים אינטראקטיביים זה לא המקום. הגופן צריך להיות קריא וברור. צריך לשים לב שהאותיות לא מתחברות אחת לשנייה ולא עולות אחת על השנייה. השתמשו באותיות בלי הרבה סלסולים, עיטורים וקישוטים. תזכרו שמעל הכל אנחנו רוצים לשכלל את חוויית הקריאה של הילדים, תוך לימוד ותרגול של מיומנויות נוספות. בתיאור סרטון יש קישור לגופנים מומלצים. עיקרון חמישי, זהות חזותית. לסיפור שלנו יש רצף, ולכן חשוב שגם לעיצוב שלו יהיה רצף. הרצף העיצובי הזה נקרא זהות חזותית, והוא בא לידי ביטוי בסגנון אחיד של הגופן, באופי דומה של התמונות, ובמיקומים קבועים של הפריטים בתוך כל עמוד. זו אחת הסיבות הטובות להשתמש באחת התבניות המוכנות שלנו. שם יש לכם כבר סימון שתוכלו בעזרתו לסדר את כל תיבות הטקסט שלכם באופן כזה שיהיה זהה בכל עמוד ועמוד. העיקרון השישי, דימוי. מעבר לכך שיש לשמור על אחידות באופי התמונות, חשוב שהדימויים יהיו גם ברורים וקלים לפענוח. וזה אומר להשתמש בתמונות עם ניגודיות טובה, שלא יהיו מפוקסלות, שמוקד התמונה יהיה מובן ובולט ביחס לרקע, ושתהיה לתמונה תרומה טובה לטקסט. כדי להקל על הבנת התוכן המוצג בספר, יש שני עקרונות שכדאי לנו לשים לב אליהם. היררכיה וסמיכות. ההיררכיה עוזרת להבין על מה להסתכל קודם, והסמיכות עוזרת לנו להבין מה קשור למה. השילוב ביניהם עושה לנו סדר בתוכן שמוצג לנו, ומקל עלינו להבין אותו. גם מילים יכולות לייצר היררכיה. מילים גדולות ומודגשות יכולות להעביר מסר של רגש קיצוני, חיובי או שלילי. מילים מוטות יכולות לאפיין דיבור ישיר של אחת הדמויות בספר. והעיקרון השמיני והאחרון, עומס חזותי. תזכרו שהספר שלכם מיועד לילדים, אז נסו לשים מעט טקסט על כל עמוד. שמרו על רקע ניטרלי ונקי, ואולי תעדיפו להשתמש בתמונה אחת גדולה וברורה, מאשר בהרבה תמונות קטנות. כל שנשאר הוא להתחיל עם הפרויקט האינטראקטיבי הראשון שלכם. אני בטוחה שתהיה לכם תחושת סיפוק וגאווה כשתחזיקו את הספר הראשון ביד. בהצלחה.